מועצת הרבנות הראשית התכנסה היום לדיון חירום בעקבות מתווה הגיור שהותג הבוקר לראש הממשלה. זה פתח להתבוללות, זה פתח להביא את חורבן היהדות שמתקיים בעולם, לרצות להביא אותו לארץ הקודש. המתווה שגובש על ידי חבר הכנסת לשעבר משה ניסים יצר כעס רב אצל הרבנים הראשיים שהודיעו כי התנגדו לו נחרצות. כל אחד ואחת כשירצה להקים בית יצטרך לבדוק שאכן הוא מקים בית עם יהודי, שהוא יהודי על פי ההלכה, יהודי כשר כמו מסורת הדורות. אז במקום שתהיה מדינה אחת עם רישום אחד ועם סדר אחד, במקום זה יהיו קבוצות קבוצות, ספרי יוחסין, לזה אנחנו חותרים. חס ושלום. יש תוכנית להקים רשות גיור שברובה גדול היא לא מחויבת להלכה, וחלקה רפורמים קונסרבטיביים. אנחנו כרבנות ראשית, כמי שמטפל בזה עד היום, לא נכיר בזה. על פי המתווה, תוקם ועדה שתהיה כפופה לראש הממשלה, בה היו 11 חברים, כאשר רק שניים בלבד הם אנשים דתיים. משמעותו של הדבר שבישראל יוכר הגיור הרפורמי והקונסרבטיבי. אנחנו נעמוד כחומה בצורה לא להכיר בגיורים האלה, לא נרשם אותם לנישואים, לא נקבור אותם כיהודים, לא נכיר בהם בשום צורה, וזה רק הונאה. ביוזמתו של הרב שמואל אליהו, ביקשו הרבנים הראשיים, הרב דוד לאו והראשון לציון, הרב יצחק יוסף, מרבני כל המגזרים, לחתום על מכתב, לפיו הם לא יכירו בגיורים של הוועדה שתוקם. יש פה הכרה בגיורים לא לפי ההלכה, יש פה הכרה בגיורים רפורמיים קונסרבטיביים, דרך צדדית, יש פה פרצה חמורה מאוד. כל ספרי החוק, כולם אחד אחד, בעייתיים מאוד. לכן אני מבקש, קורא לכל הרבנים בישראל, כל החוגים, לחתום, להצטרף למחאה הזו, שהחוק הזה ייקבר, ויותר לא יזכר שמו שמו בישראל. מקורבי ראש הממשלה אומרים היום, כי הוא ייפגש עם הרבנים הראשיים, ורק אז יחליט אם לאשר את המתווה. השר דרעי כבר הודיע כי הוא מתנגד נחרצות למתווה, ואילו במפלגת הציונות הדתית, הבית היהודי, שומרים כרגע על זכות השתיקה. ממתי שמענו שכנסת ישראל מחליטה בנושא דיון הלכתי? יש הלכה, יש דיון הלכתי, הרבנות הראשית מכריעה בהלכה הזאת, ולא ייתכן שבהינף יד של קולמוס של ועדה פתאום יחליטו האם ההלכה היא כך או ההלכה היא כך. מעולם זה לא היה בעם ישראל, ובעזרת השם גם לא יהיה. סוגיית הגיור נפיצה מאוד. כעת מחכים הרבנים הראשיים לפגישה עם ראש הממשלה שתסגור את הגולל על המתווה המסוכן הזה.